רצינו. אני לא אומרת, אני לא מתנגדת. עשינו את זה גם קודם, רק בחומר, רק עשינו את זה גם קודם יותר מצומצם, ואז יכולנו לעשות את זה בפורמלי, אבל קודם כבר עשינו את זה, זה לא היה זה. אני פשוט שואלת אם היה מאחורי זה, מניעים שם, זה הכל. לא, זה לא היה מתוך מטרה חינוכית לימודית. אוקיי. זה לא היה מטרה חינוכית. רצינו לצאת, יצאנו. אנחנו באמת חשבת שאמרנו בוא נעשה פעילות, כשאני אמרתי בוא נעשה פעילות חינוכית לאנשים דווקא בזה? זה הרגיש אז, לי, כאילו, שים לב לדגשים. כן, סבבה, סבבה, זאת פה, כאילו, שאלה מהאמת. כן, כאילו, יש שם דגש מסוים. לא, את יכולה להגיד שהסיבה שזה, תראי, יש שהחלטנו לעשות עליו. אם לא היה שם דגש, אז אני חושבת שהיית כאילו מזמין את כולם לאירוע, שלא היית שם דגש כל כך על הבשר. אבל זה היה מטרת האירוע. עבורך זה אירוע חברתי, עבור רוב האנשים שבא זה בשביל לאכול על האש. עבורי לפחות, למה באתם בשביל החבר'ה או באתם בשביל לאכול? את החבר'ה אני פוגש גם בלי זה. איך הוקרתם? זה סטי מנגל כאילו, לא? נספר לך אחר כך, נספר לך אחר כך. אני אומר פעם, תראי, מה האמת? מה האמת? מה האמת? מה האמת? האמת היא שהיינו עושים על האש בלי קשר. סתם, מדי פעם אנשים עושים על האש, אוכלים על האש, אז אמרנו, בוא נעשה מפגש קבוצתי. שמה, מפגש שירה, מפגש משחקי חברה, מפגש זמרה, מפגש עליי. עכשיו, זה נכון שגם כשזה, אז גם מדברים ומקשקשים. אבל זה ככה, זה הייתה הגדרה. זאת אומרת, אין מאחורי זה שום מתודה רוחנית כלשהי, לא, שום לא, דבר. לא, לא, עוד פעם, עוד פעם. המטרה של הדבר היא לא הייתה בשביל להעביר מסר. אוקיי. זה לא נעשה כדי להעביר מסר. ולמה? ולמה? אחד מהסיבות שזה לא נעשה כדי להעביר מסר, זה בגלל שאני לא חושב שזה, איזה מסר זה מעביר, כאילו, לא בגלל שזה מסרה. כאילו, וכי כל מה שאני מלמד מסתכם בזה שתהיה מסוגל לאכול על האש, כאילו, זה המסר. מסר זה שתהיה מסוגל שאוכלו אותך בכלל, נגיד. צריך בוא יום שאוכלים אותך, יום לקניבלים. זה מה שאמרתי, שאולי זה המסר שאתה מנסה להעביר. אבל זה מסר הפוך. צמחונים הרי פוחדים, צמחונים הרי פוחדים, מה שהעברת בסרטים שלך, צמחונים פוחדים להיות במצב של הפרה. אבל זה לא היה מסר של הליכה על גחלים ועל האש. אז זה לא היה מסר של הליכה על גחלים ועל האש. בוא תלך על גחלים, כאילו שאתה על האש, ואז תאכל על האש. כאילו אם אתה לא מוכן ללכת על גחלים, אל תאכל מהבשר. נגיד. מה? לכאורה היה אפשר לעשות עם זה באקט לימודי, להגיד אוקיי, בוא תלך על גחלים. לא, לא, לא. אתה דיברת עם צמחונים ספציפיים, אני זוכרת. יש שם צמחונים ספציפיים שניסית לשכנע אותם לבוא לאכול. אז כן יש שם איזשהו אקט לימודי. אמת, מולם כן, את שאלת באופן כללי, את מדברת מולם ספציפי. אז מולם ספציפי. מולם כן. נכון. מה אקט הלימודי? אקט הלימודי זה לנסות לשכנע אותם שזה לא מחויב, לא לאכול. אני מאכפת לי מאוכל, אבל לי עדיף שהוא לא יאכל. הוא לא אוכל לי שיותר אוכל לי. אבל זה ברור מלכתחילה שלי עדיף שהוא לא יאכל. ככל שהוא אוכל פחות, לי יש יותר. אבל זה ברור. אלא מה, שבגלל שאני מרחם על הבן אדם, טוב, אני לא אחזני. למה אתה מרחם? מאותו סיבה שאת מרחמת על אחרת, את לא רוצה לאכול את הבשר שלנו, נכון? למה אתה מרחם על... אבל מה גורם לך... אני יותר מזדהה איתו... כי אני חושב שהוא במצוקה, מאותו סיבה שאת מרחמת על אחרת. אבל מה שם נראה לך כמו מצוקה? כי הוא מפחד מעצמו, הוא מפחד מהאינסטינקטים שלו, מפחד מהדחפים שלו, מפחד מהרצונות שלו, הוא חושב שהרצונות שלו לא בסדר, הוא חושב שלהיות רע זה לא בסדר. אבל הוא לא רוצה לאכול בשר. למה? הוא לא רוצה לאכול בשר. אם בן אדם אומר לי... לא, אם בן אדם אומר אין לי תאבון, אני לא אומר לו, לא, תאכל, תאכל. אין לך תאבון, אל תאכל. אכלת קודם, אל תאכל. אתה עושה לך כאב בטן, אל תאכל. לא מתעכל לך טוב, אל תאכל. אם אתה אומר, לא, אני רוצה ואני לא אוכל. אז הוא מסכן. ומה, אתה בן אדם דתי? כאילו, מה נסגר לך? אתה רוצה לאכול, תאכל, מה נסגר? הם לא אמרו שהם רוצים. ברור שהם לא אמרו שהם רוצים, כי אמרו להם, כי מישהו אחר אמר להם, אל תאכלו, אל תאכלו, זה אסור. אז מה גרם לך לחשוב שהם רוצים? מה גורם לך לחשוב שהם כן רוצים? תראי, מה גורם לך לחשוב שבן אדם דתי שלא אוכל ביום כיפור שהוא רוצה לאכול? הוא אומר שהוא לא רוצה לאכול. נכון, ועוד איך שהוא רוצה לאכול, אם ביום כיפור היה אוכל. מה? אני לא חושבת שהוא רוצה לאכול. ביום כיפור בן אדם לא רוצה לאכול? לא. אז איך פתאום שמגיע השעת שהוא מתחיל לאכול? מה קרה בשעה אחת דקה לתשעה? אז הוא רוצה לאכול. פתאום. וכולם באופן, פתאום יש כזה מרוח כזה מיוחד, בדיוק בשעת שמגיע הם רוצים לאכול? כן. בדיוק אחרי תקיעת השופר? כן. איך זה יכול להיות? באותו רגע. מה, אנחנו ילדים קטנים, את מי את מנסה לרמות? אותי? את יכולה לרמות אותי, אבל את לא יכולה לרמות אותם. יש לי בי היגיון. כאילו, לא להתאמם. כל בן אדם אם היה יכול לאכול, היה אוכל ביום כיפור. אלא מה? אמרו לו, אסור לאכול, נו. אותם אנשים. כאילו, לא צריך להתאמם כל כך. אני לא מתאממת. אני לא מתאממת. אני לא מנהל מה הקשר לתמימות בכלל. אם הוא לא רוצה לאכול בשר. לא, אבל אם הוא לא רוצה לאכול בשר, אז למה הוא אומר, תביא לי טופו? כי הוא רוצה טופו. למה הוא רוצה טופו? כי בא לו טופו.
הוא לא רוצה לאכול בשר, מהסיבות שלו. אז אתה אומר לא, אבל הוא רוצה לאכול בשר, ואני מרחם עליו כי הוא רוצה לאכול בשר. שיכנעו אותו לא לאכול בשר. אני שכנע אותו לאכול בשר, כי אני מרחם עליו. לא, לא, אני מרחם עליו בגלל הסיבות שלו. אם הוא אומר לי, אני לא רוצה לאכול בשר בלי סיבה, אל תאכל בשר. זכותך, לא בא לך על בשר. אני אומר, לא אוהב צבע כחול. לא, חייב לאהוב צבע כחול, לא רוצה לאכול בשר, אל תאכל בשר. אחד אומר, אני אוהב בשר, לא אוהב, אני לא אוהב בשר מדיום, אני אוהב בשר וויל. זה ככה זה מה שאני אוהב. אבל אם בן אדם אומר, לא, אני לא אוכל בשר, מה הסיבות שלי? כי הוא מרחם על החיה. רגע, חכי, מה הבעיה עם הסיבה הזאת? רגע, אז קודם כל זה לא בלי סיבה, זה עם סיבה. עם סיבה. עם סיבה, יש לה סיבה. יפה, עכשיו, מה פירוש מושג סיבה? מה זה סיבה? סיבה זה חיסרון, סיבה זה מחויב. נכון, יש לו חיסרון. נכון, אז אני מנסה, אני לא חושב שיש בעיה עם הסיבה. כל סיבה היא בעייתית, זה לא סיבה מיוחדת. שנייה, כשבן אדם אומר, אני לא עושה פעולה בגלל סיבה. קודם כל סיבה זה צמצום, סיבה זה מגביל אותו. סיבה זה מגביל אותו. מה הבעיה? אני תפקידי לעזור לו. אם הוא אומר לי אני מפחד ממשהו, אני תפקידי להגיד לו אל תפחד, נכון? אם הוא אומר לי אני מפחד ממשהו, אני רואה מה זה מייצג אצלו, אני מנסה לא, לעזור לו, שהוא רואה את זה טוב, אולי הפחד הזה טוב. אוקיי, בעינייך אולי זה טוב. בעיניי אני חושב... גם אתה חושב, אמרת קודם שאתה מפחד גם. נכון. שאתה גם מפחד לא, ולמרות זאת אתה אוכל. לא, אני יכול לא מפחד לאכול את הפרה בגלל זה. לא, רגע, את לא הבנת על איזה פחד אני מדבר, אני מדבר. עוד פעם. תקשיבי, בסופו של דבר, זה לגיטימי לגמרי להגיד, אני לא רוצה לאכול בשר כי אני מרחם על בעלי חיים. אוקיי. למה זה לגיטימי? כי הכל לגיטימי. בסדר? בסופו של דבר זה לגיטימי להגיד, אני מוכן ללכת לאריות שיאכלו אותי כי אני מרחם שלא אוכלו את הגדי. למרות שזה נראה לך, זה לא, אני מרחם על הגדי, ואם זה הילד שלי הייתי מוכן שיתרפו אותי ולא אותו, אז אני מרחם גם על הגדי שלא יתרפו את הגדי שיתרפו אותי. האם זה לגיטימי? כן. מי החליט שזה לא לגיטימי? לא יודעת, ככה אתה רוצה. הכל סבבה, בסדר? הכל בסדר, אין טוב דבר. ברור, אני מנסה להבין עכשיו אותך. אלא מה, אלא מה, אלא מה, אלא מה. שאם יש בן אדם, לא, למה אני אומר את זה? כי חשוב לי להבהיר שזה לא באמת מחויב לי שהוא יאכל. אני בסך הכל רציתי... אבל ברור שזה לא מחויב שהוא יאכל. אני בסך הכל רציתי לגרום לבן אדם להרגיש שיש לו בחירה אם לאכול או לא, אל תגידי לי כן, יש לו בחירה. כי רוב האנשים שם לא אומרים, כן, יש לי בחירה ואני בוחר לא בא לי לאכול. לא, הם מבחינתם זה איסור, אם הם יאכלו יהיה להם איסורי מצפון, הם לא יכולים לרדם בלילה, הם מרגישו שם עשו פשע, הם מרגישו שם אנשים רעים. אם הם לא אוכלים, הם חושבים שהם יותר טובים מרעים. וזה קשקוש. מה הבעיה עם זה? מה הבעיה עם זה שכל מה שעכשיו אמרת, הוא נכון. שאם הם יאכלו בשר, הם מרגישו שהם אנשים רעים. כי זה לא אמת. מה זאת אומרת זה לא אמת? זה לא אמת. עוד פעם, ברגע שהוא רואה משהו כמחויב, אני המטרה שלי להפוך לו את זה לאפשרי. אם הוא חושב שמי שאוכל בשר הוא בן אדם רע, אני צריך להפוך לו את זה. אולי הוא באמת בן אדם רע, הוא אוכל בשר. יפה, השאלה אם זאת האמת. אולי כן. אתה יודע בזהות שזה לא האמת? כן. איך אתה יודע בזהות שזה לא האמת? בוא נפתוח. מי שאוכל בשר הוא רע? לא יודע. אז אני אומר לך, אה? אני חושב שכן. אז אני אומר לך שהוא רע בכל מקרה, ואם הוא אוכל בשר זה עושה אותו גם רע, ומצד שני גם עושה אותו. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תביני. יש לבן אדם התניעה במוח. לאכול בשר שווה רע. אני את התניעה הזאת צריך לפרק לו. אליעד, למה אז כתבתי לך, אתה יכול לקחת אותם לליון בלונה פארק. לא, כתבתי לך לקחת אותם לבר של חשפנות. על אותו משקל, כאילו, כי זה נתפס כמו משהו. אם היינו רוצים, היינו עושים, מה את חושבת? למה, לא, אבל יש... מי אמר לך שלא הלכנו, אבל רציתי שפרסם את זה בפייסבוק. למה לא? למה לא? מי אמר לך שלא? מי אמר לך שלא? מה את יודעת מה עשינו בכלל, אה? למה לא לפרסם את זה בפייסבוק? מה, הרי לא אכפת לך מה חושבים לך? לא אכפת לך מה חושבים. כי לא רציתי שעבור אנשים נוספים. איזה שאלה הזאת? איזה שאלה הזאת? למה דווקא בשר? למה דווקא התמקדת על הקטע של הבשר? לא, לא. קודם כל, את תופסת שהתמקדתי. לא התמקדתי. בחוויה שלך זה הוא התמקד. בחוויה שלי, נכון, כך זה היה. חושבת כלום בחוויה של עוד אנשים. מה? בסדר, יש הרבה משוגעים בעולם. אני מסביר לך מה באמת היה. לא היה טקס, זה לא היה טקס חניכה. אני מסביר לך מה היה. כאילו, אתה לא הרגשת שאתה מדגיש את הנושא הזה באופן מיוחד? לא, ברגע שאנשים אמרו שזה לא טוב, אז עשיתי תמונה יותר חזקה. כאן זה כבר הפך להיות מעניין. אבל מלכתחילה זה לא היה בשביל זה. אלא. אנחנו, בלי קשר, אחרי מפגש, היינו יושבים לאכול. בלי קשר, היינו יושבים לאכול. ומדי פעם גם היינו עושים על האש. אז אמרנו, ומדי פעם גם היינו מזמינים אנשים במיוחד. ואז אמרנו, בואו נפרסם את זה באופן כללי. זה הסיפור, זה לא היה בשביל, לא, בוא עכשיו נעשה טקס בשביל להראות לאלה. את חושבת שיש לי זמן למשוגעים, אני צריך להוכיח להם משהו בכלל, מה אכפת לי מהם? זה לא בשביל, זה לא בשביל, זה לא היה בשביל. אוקיי,
זהו, אני קיבלתי תשובה. אה? קיבלתי תשובה. לא קיבלתי תשובה. אני חושבת שקיבלתי. למה אז מי ש... רגע, אני אגיד לך, אבל מה... לא, לא, שנייה, אבל ברגע שאנשים אמרו שזה לא בסדר, אמרתי, או, אם אתם אומרים שזה לא בסדר, עכשיו נדגיש את זה עוד יותר. כדי לפרק לכם את המחויב, אם מישהו בא, ואם מישהו קוקו, בא לאש הזה ואומר לא רוצה לאכול, ולמה הוא קוקו? למה הוא קוקו? תגידו לך למה הוא קוקו. אנשים אומרים שזנות זה לא בסדר, אוקיי? יש אנשים שאומרים שזנות זה לא בסדר, למה אתה לא עושה... יש אנשים שאומרים שרצח זה לא בסדר. נכון, אז למה אתה לא מעביר סרטים שלמים על להסביר למה זה כן בסדר? אבל אם יבוא מישהו... רגע, שנייה, מה את לחוצה? תגידי לי. אני אתן לכם דוגמה. יש עכשיו את כל הקטע של אלה שצילמו אותם בעירום ופרסמו, נכון? נכון? נו, כן. יש את הבחורות שצילמו בעירום? אתה לא חי במדינה? יש כל יומיים בא איזה בחורה, היא שכבה עם מישהו, צילמו, והוא פרסם, והוא פרסם, והוא רס לי את החיים, אני רוצה להתאבד, והמורה עזב את הבית ספר, ואומרים לה, אל תעלי תמונות וזה וזה, ועכשיו מטפלים בטראומה, ויש לי טראומה לכל החיים, ואז אומרים, תלמדו. אבל איפה פה הצביעות של האנשים? מה הבעיה? צילמו אותך בעירום, מה קרה? מה קרה? מה הסיפור? בכלל צריך לעבוד את כל התפיסה להפוך. אז מה קרה? מה את מתביישת? אם היו מצלמים את הכלב, מקיים יחסי מין עם כלבה ושמים באינטרנט, אכפת לו? מה אכפת לך? כאילו, מה מעניין אותך? לא, כאילו, הפכו את זה לסוג של כל כך אסור, שעכשיו כאילו היא בטראומה מזה שזה קרה. אז מה אם זה קרה? כאילו, אולי, צילמו אותך, אז מה, מה אכפת לך? כאילו, מה אכפת לך? אבל אף אחד, אבל אם אתה תקרא בתגובות, נגיד, אתם צריכות ללמוד, וזה... מה קרה? כאילו, אף אחד לא היה שאמר, אז מה אם צילמו אותך? מה קרה? מה הבעיה בזה? איפה פה הבעיה? כאילו, כולם הולכים על הקטע שזה לא טוב, עכשיו רק השאלה, רק איך מסתירים את זה ואיך תעשי. נגיד, אם מצאת שמישהו פרסם את התמונות שלך באינטרנט בעירום, מה תעשה? שמה, את כל הפירושים בעולם חוץ מלהגיד, אז מה, תשלח לינק לחברים. מה, מי ש... מה אכפת לך, כאילו? מה זה מעניין אותך? כאילו, מה הבעיה? אז מה? נראה שרוחצים את הגופה שלך, זה משנה, משפחה שלך בודקת לראות שזה אתה. אז מה קרה, כאילו? אז מה עם אונס? מה עם אונס? מה איתו? מה אתה חושב על אונס? גם כן כאילו אונסים אישי... מי שמבצע את זה זה אלוהים, את זה את זוכרת? כן. נו, אז מה את חושבת על אלוהים שהוא גורם לכך שיהיה בעולם אונס? לא, מעניין אותי מה אתה חושב על זה. מעניין אותי מה את חושבת שאלוהים חושב על זה. לא, מעניין אותי... מה אני אמור לחשוב על זה? לא, מה אתה מציע לבחורה שאנסו אותה, אז גם אתה אומר לה כאילו מה אכפת לך? אותך אנסו פעם? בינתיים לא. הנה, זה מראה שאת לא יודעת שום דבר על החיים. מה זה אונס? אונס פירושו התנגדות רצון. מאוד רציתי משהו וקרה אחרת, נכון? נו, מה זה שונה? כל בן אדם מאוד רוצה משהו והוא קורא לו אחרת. מה זה שונה? אלא מה? שיש משהו שנתפס חברתית כאיזה לא יודע מה. מה? עובדה, אם אתה נתחיל את זה לוגית אמיתית, לוגית אמיתית, זה מאוד רציתי משהו וקרה הפוך. מאוד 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 וקרה הפוך. זאת האמת. מה? כאילו, זאת האמת. זה שונה? אז הם מתמודדים מזה כמו כל דבר. האם אתה רוצה שיקרה משהו נגד רצונך? לא. האם באופן מוחלט? גם כן לא. יש את כל הדברים הרגילים. עכשיו, אם נחזור לסיפור הצמחונות, אז בואו אני אגיד לך כזה דבר. תראי, אני כעיקרון, התפיסה שלי, בסופו של דבר, היא לא משנה את מה שאתה עושה בפועל. זאת אומרת, זה לא שאם הבנת את מה שאני אומר, עכשיו אתה צריך לרצוח, או להפסיק לרצוח, או לא יודע מה. זה לא משנה. אלוהים, הוא קם בבוקר ויש כאלה שהוא עושה להם מחיות, יש כאלה שהוא מחיה אותם, יש כאלה שהוא הורג אותם. כאילו זה לא מחויב שאם תבין אותי אתה פתאום תהיה יותר נחמד או פחות נחמד, כאילו זה לא קשור בכלל. לכן, לחשוב שאני עשיתי את הפעולה בשביל להעביר מסר, זה רק אם הייתי כמו מורים אחרים, רק אז הייתי עושה פעולה. זה ממש לא נכון. לא, אני גם אסביר לך את ההיגיון, אני אסביר את ההיגיון. אני רגע רוצה להסביר, יש פה שכל בדבר. אחת הסיבות שאני עשיתי זה בדיוק בשביל לעשות כאילו, תסתכלי. יש מורים אחרים שיגידו לך... לא. עכשיו אמרת, עשיתי כדי לעשות כאילו הפוך. נכון, אני אסביר. תקשיבי, יש מורים, נגיד עקרונית, שאומרים, אם אתה רוחני, אל תאכל בשר. כל מיני שיטות כאלה, כל מיני דעות וכו' וכו'. עכשיו, התפיסה שלי אומרת, שאם אתה רוחני או גשמי או מה שזה לא יהיה, זה לא אמור לשנות את הפעולות שלך. זה אמור לשנות את החוויה שאתה חווה את הדברים, אבל זה לא אמור לשנות את הפעולות. יכול להיות שעדיין תרצה, יכול להיות שלא תרצה, זה לא אמור לשנות עכשיו. מלכתחילה לא עשינו, אני אומר לך את הדברים כהווייתם. מלכתחילה לא עשינו את הפעולה בשביל ללמד מישהו משהו. למה? כי זה מטופש. כי אני לא מלמד אותך שאם תעשה, כי לעשות לא אומר כלום. הרי באותו מידה אני גם יכול לשכנע אותך שזה לא טוב לעשות. כאילו, אין? עכשיו, אין למה. עשינו כי עשינו, ואז באו כל מיני כאלה שכאילו אמרו שזה לא טוב.
אז הם כבר הפכו את זה למשהו כאילו אידיאולוגי. אז ברגע שהפכו את זה למשהו אידיאולוגי, אז אמרנו לא, אז אנחנו דווקא נעשה הפוך, כדי להראות לכם שזה לא אידיאולוגי עכשיו. אם מישהו, החלטתי להגיד קודם על אנשים קוקויים, למה קוקויים? כי יש כאלה שברגע שעשינו על האש, הם הזדעזעו. הזדעזעו, נחרדו. אז אמרתי, תראה את, את המטומטמים האלה, הרי הם שמעו אותי אומר כל כך הרבה דברים קודם ולא הזדעזעו, בדיוק כשראו אותי אוכלו אוכל שניצל, אז זה שזה יזע אותם. כלומר, כל מה שאמרתי לך עד היום זה היה פחות ממשי עבורך מלראות מישהו אוכל בשר על האש. זה מראה לבן אדם שהוא מטומטם, זה מראה כאילו מה, כל מה ששמעת עד היום, כל הדיבורים שאמרו לך על טוב שהוא אוכל, על רע שהוא טוב, לא זה יזע אותך. ראית מישהו אוכל בשר, איך יכול להיות שהוא אוכל בשר? כאילו, אז מה עשית פה עד היום? כאילו מה, אז זה שראית במו עיניך את הבן אדם אוכל בשר על האש יותר ממשי עבורך מכל מה שדיברנו עד עכשיו? כאילו, אז מה זה אומר עליך? עכשיו, אם נגיד, באתי נגיד לדוגמה על האש ואני רואה מישהו שלא אוכל, עכשיו עוד פעם, זה לא מחויב שהוא יאכל, יש בן אדם אומר, אכלתי קודם, אל תאכל, יש בן אדם, כאילו, זה לא מחויב. אבל אם בן אדם אומר, לא, אני לא רוצה לאכול, דוגמה, מבחינתי זה בדיוק מה שמישהו יגיד, אני חושב שמשהו רע, או אני חושב שמשהו מחויב. מאותו סיבה, זה מאותו סיבה. שמישהו חושב שמשהו רע? אין שום בעיה. בעולם היחסי הזה? מצד האמת אין שום בעיה. מבחינתי שיחשוב שזה רע ושזה יסבול, לא שיחשוב שזה רע וישחק. אין בעיה. כולנו, הרי אמרת, כולנו סובלים כל הזמן. באופן יחסי, כן. אבל מה, אבל מה? יש משחק, משחק. במשחק אנחנו משחקים משחק שבא בן אדם ואומר רע לי. ואז אני צריך לשכנע אותו שזה לא רע, נכון? הרי זה המשחק. קחי דמויות ספציפיות. הרי מה הם רצו ממני? שאני אעזור להם להשתחרר מהרע. ואז אני מסביר להם איך להפוך את המחויב לאפשרי. ואז הוא בא ואומר לי, אני לא רוצה לאכול בשר, אני אומר לו, תאכל. למה? כדי לגרום לו להתמודד עם המחויבים שלו. זה כל הסיפור. עכשיו, המטרה היא לא שהוא יאכל. המטרה היא שהוא יבדוק למה אני לא אוכל. באמת זה מחויב, ובאמת אם אני לא אוכל את הבשר, זה הופך אותי ליותר טוב. ובאמת אם אני יותר טוב, זה יותר טוב. באמת אני יכול להיות יותר טוב ממה שאני. הרי בסופו של דבר זה סוג של שנאה עצמית, כי אם אתה מטבעך רוצה לאכול בשר, אתה אומר, לא, אני לא אוכל בשר כדי להיות טוב, מה אתה בעצם אומר? אני שונא את מי שאני, אני לא מקבל את עצמי עם זה שיש לי חסרונות, נגיד שאני רע. לדוגמה, אז זאת אומרת, אתה כאילו מרחם על הפרה, אתה מתאכזר על מי שאתה. אם אתה בן אדם טוב, גם אם תאכל בשר זה לא הפוך אותך לרע, ואם אתה בן אדם רע, אז מה אתה חושב? אתה חושב לברוח מזה לדי שלא תאכל בשר? עכשיו, בצד מסוים, כן, אני רע ואני רוצה לברוח מזה, לא משנה, אבל זה סוג של משחק כזה. כאילו הוא אומר זה מחויב, ואני אומר, לא נכון, זה אפשרי, זה כל הסיפור, אבל לא היה איזה אג'נדה ספציפית. אוקיי, זה מה שרציתי לדבר. עכשיו, אני לא חושב שאם הייתי עושה את זה דווקא, שזה היה רע. אני חושב שזה היה מיותר. לא, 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 גם אני אומר, כאילו, אני לא אומר, יכול להיות שהייתי עושה את זה דווקא. להפך, דווקא חשבתי שאולי עשית את זה דווקא, והיה שם מסר, והמסר היה... לא, אבל המסר, אבל תביני מה הבעייתיות בלהעביר מסר דרך פעולה, כי אז כאילו אני בעצם מעביר מסר נוסף, שאומר, תקשיב, ההבנה אמורה לגרום לך לעשות לפעול בצורה מסוימת, וזה לא נכון. עוד פעם, אם נגיד הייתי עושה את זה בשביל להעביר לא, מסר... לא, להפך, חשבתי שהפעולה יכולה לגרום להבנה מסוימת. הפעולה יכולה לגרום למישהו... לא, לא. במה שאני מלמד, זה לא יעזור לך. למה? מדובר פה קודם כל על דברים כל כך גדולים, ששום פעולה, זה כמו להגיד למישהו, תהרוג את עצמך ושתבין שלא מפחד למות. וגם זה לא יעזור לך, בסופו של דבר, כי אתה מפחד להעלים את התודעה של עצמך, ואתה לא יכול לתרגל את זה. יש רק דבר אחד שאני אומר לך, תעשה אותו בפועל. רק אחד. יש רק פעולה אחת שאני אומר לך, תעשה בפועל כדי לחוות את הדבר. רק אחד. מה הדבר? תבדוק עד הסוף למה אתה רוצה משהו, או תבדוק כל מחשבה שעוברת לך אם אתה בטוח. זה הדבר הממשי היחיד שאתה עושה, כל השאר אתה לא צריך לעשות. הדבר היחיד שאתה צריך לעשות אותו בפועל כדי לחוות את מה שאני למד, תיקח את מה שאתה בודק ומה שאתה חושב, תבדוק האם אני בטוח שזה נכון עד הסוף. גם אם תשתגע, לא מכל הפחדים תעבור אותם דרך הזה. אבל אם הייתי אומר למישהו תאכל בשביל, זה גם עושה זילות של הדבר. זה כאילו, ואם הוא יאכל, כן, אז מה, נהיית ארוחה? כאילו מה, הגעת להערה, כי לא אכפת לך להתעלל בבעלי חיים? כאילו. כאילו, מה, כאילו, זה לא רציני. אבל אם יש איזה כמה קוקרים שאומרים אסור, אז אני אומר, אה, הנה, מצא במשחק, בוא נגיד ש... לא, בגלל, אני אגיד את אותה תקופה, שחלק מהתלמידים שלה קלטו את זה ככה. כאילו הם, דרך זה שהם יאכלו בשר, הם יגיעו לשם. את יודעת כמה משוגעים יש בעולם? ואיפה הם היום? הם עכשיו הלכו לאכול בשר במקום אחר. מה, כאילו, את יודעת כמה משוגעים יש בעולם? אבל לדוגמה, יש נגיד אנשים נחמדים, את רואה, שאכלו בשר ובאו גם היום. תקשיבי, זה הכל סוג של משחקים, כל אחד מחפש ייצוגים, בן אדם, יש אנשים נגיד שהם רעים. הם רוצים להשתמש בי כדי לתרץ את הרוע של עצמם. כל אחד משהו מחפש, אני אומר את הדברים איך שהם. אתה תעשה מה שאתה רוצה, כאילו אני לא...
טוב. הבנו את הסיפור. לא יודע, הבנת? למה לאכול בשר זה טוב? לא. מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה טוב אבל? הבינה למה זה רע? מי אמר שזה רע? אם הבינה למה זה לא משנה? שאל אותה. אני לא רציתי להבין את זה, זה לא... לא רוצה להבין למה זה רע? תראי, מה האמת? מה האמת? תקשיבי, תקשיבי. גם אם לא נדבר על אכילת בשר באופן ספציפי, אבל ב-100% אני אומר לך, שאם אדם יפעיל את המוח שלו עד הסוף, לא רק שלא ישנה להם הוא אוכל בשר, גם כשהוא אוכל בשר הוא לא ידע שהוא אוכל בשר. הוא לא יבדיל בין לאכול בשר ללא לאכול כלום. אם אתה תפעיל את המוח עד הסוף, אתה גם לא תהיה בטוח שאתה בכלל אוכל. עכשיו, אם אתה תפעיל את המוח פחות, אתה תדע שאתה אוכל בשר, ואתה תבין שיש בזה יתרונות וחסרונות כמו כל דבר בחיים. ובהיבטים מסוימים זה הופך אותך ליותר רע, בהיבטים מסוימים לאכול בשר זה יותר טוב. רבי נחמן נגיד אמר בסיפור המעשיות שהיו, העולם התבלבל, ואז לא ידעו מה תכלית החיים, היו 10 כתות, והייתה אחת מהכתות, אחת מהקבוצות, שחשבה שתכלית החיים זה לרצוח אנשים. למה שהיא חשבה, כאילו מה מטרת האדם בחיים? לרצוח כמה שיותר אנשים. ומצאו בזה היגיון. כל, כאילו, יש היגיון בכל דבר. אין דבר שאין לו איזה היגיון, ואתה יכול להיות שאתה יותר טוב כשאתה הורג יותר אנשים. יש. הוא אמר, אני לא אסביר לכם את ההיגיון, כי אתם אחר כך לא תבינו את החוסר היגיון וזה, ואז אתם לא תהיו באיזון. אבל ברמת העיקרון אין דבר שהוא לא, שאין בו איזה יתרון או חיסרון. ותראי, תסתכלי. האם זה שאתה אוכל בשר זה הופך אותך לרע? כאילו, האם זה דבר שהוא מחויב מצד עצמו? לא. האם ההגדרה של אכילת בשר ורע זאת אותה הגדרה? לא. האם להתאכזר על מישהו זה הופך אותך לרע? לא, תלוי מה ההגדרה של רע. מה זה רע? רע זה מי שגורם לאחרים להיות בתחושת חיסרון. האם גרמתי לחייל להיות בתחושת חיסרון? האם בכלל יש לה חיסרון או יתרון? ונניח שיש לה חיסרון, האם באמת מצד אחד זה שרנקתי אותה זה חיסרון? אולי זה גם יתרון. לא, גם ההגדרה של רע היא לא בהכרח... ומי אמר שזאת בכלל ההגדרה של רע? מה שאני בא להגיד, כל הסיפור היה עוד פעם, אנחנו עשינו את זה כי עשינו את זה בספונטני. אני לפחות מהתפיסה שלי עשיתי בספונטני. יש אנשים שרצו להעביר מסר, יכול להיות שאנשים שפרסמו את זה רצו להעביר מסר בשביל לתרץ את עצמם. יכול להיות, אנחנו עשינו את זה, אני עשיתי את זה מצד שני כי התחשק לי. בדיוק כמו שאנחנו יכולים ללכת עכשיו, אחרי ללכת לאכול איפשהו, כי התחשק לנו, זה לא זה. עכשיו, ברגע שיש אנשים שהעבירו על זה ביקורת, זה נהיה יותר מעניין, כי עכשיו אפשר להגיד, אוקיי, בוא נתבונן בשכל שווה דבר. ואם יש אנשים ספציפי שלמדו אצלי, שאומרים לי, תעזור לי להשתחרר מחויבים שלי, תעזור לי להבין רצונות, אז אני רוצה להם איזה מחויב כזה, כאילו כמו אלוהים התגלה להם, אמר להם, אל תאכלו. אז אני אומר להם, תאכל, תבדוק. לא על התאכל, לא אכפת לי אם הוא יאכל, עדיף לי...